אם ירושלים בלבכם, יש לכם מקום בלב ירושלים, בפרויקט מגורי העילית היפהפה על עתודת הקרקע האחרונה במרכז שכונת הר נוף. הר נוף פארק. הפרויקט קורם עור וגידים בלב ליבה של שכונת הר נוף המבוקשת, על קו התפר שבין שלב א' לשלב ב', אל מול נופו מרהיב העין של יער ירושלים, הממוקם למרגלות הפרויקט. על ביצוע הפרויקט מופקדת חברת עומר הנדסה, מחברות הבנייה המובילות בארץ. מיקומו הייחודי של הר נוף פארק בין הרחובות שאולזון ואגסי, מאפשר לכם ליהנות מכל העולמות בסביבה פסטורלית, המבטיחה שקט נפשי עם כל הנוחות הנלווית למגורים במרכז עירוני תוסס. בהר נוף פארק שני בניינים מדורגים ומודרניים בעלי ארכיטקטורה מרשימה, הבנויים מעל, בלב ומתחת לשלושה פארקים ירוקים ומטופחים. בחלקו התחתון גובל הפרויקט בגן עובדיה. בקומה החמישית של הבניין תמצאו כניסה תובלת בפארק פרטי חדש ומעוצב, עם מדרגות ושבילים המובילים אתכם ישירות לרחוב אגסי. שם תמצאו גן שעשועים נוסף. היציאה לרחוב אגסי מאפשרת גישה נוחה לבתי הכנסת זיכרון יוסף של קהילת יאנג ישראל, ובית חנניה לקהילה הצרפתית, לבית הכנסת יחווה דעת של הרב עובדיה יוסף, ולבית המדרש קהילת בני תורה של הרב רובין. בנוסף, תיהנו מן הקרבה למרכז המסחרי, למרכזי הבריאות השכונתיים, לכל השירותים הקהילתיים ולתחבורה הציבורית. חזיתו של הפרויקט הפונה לרחוב שאולזון המרכזי כוללת לובי כניסה מרשים. מכאן גם תוכלו להיכנס לחניון התת-קרקעי השייך לדיירי הר נוף פארק. מן החנייה הפרטית שלכם תוכלו להגיע אל הלובי, או ישירות לדירתכם, באמצעות שתי מעליות גדולות במיוחד, המצויות בכל אחד מן הבניינים. לבחירתכם דירות במגוון גדלים, מדירות סטודיו ועד דירות ענק בנות 250 מטרים רבועים. התכנון הפנימי גמיש עם מינימום עמודים וללא קירות בטון. המפרט הטכני עשיר ורמת האבזור גבוהה. ביחידת ההורים חדר אמבטיה צמוד ומאובזר. לכל הדירות מרפסות שמש וסוכה ענקיות עם מעקות זכוכית, המאפשרים לכם למקסם את ההנאה מן הנוף עוצר הנשימה שבחזית ושפע הירוק שבעורף הבית. במרכז הבית פינת נטילת ידיים. המטבחים מאובזרים וכוללים שני משטחי עבודה נפרדים. אם תמיד חלמתם על בית בהר נוף, אם אתם מזהים הצלחה, זה הזמן לנצל הזדמנות אחרונה ולהצטרף להר נוף פארק. הר נוף פארק, מיקום, נוף, נוחות ואיכות, בפרויקט היוקרתי והאחרון, במרכז שכונת הר נוף.